זהו ציור מרגש של הרבנית חנה טאו, זיכרונה לברכה. היום זה יום הזיכרון שלה. היא הייתה ניצולת שואה, עלתה עם אחיה שמואל, ברחה מהמחנות. אני חושב שהיא הייתה בת 5 הוא בן 3, מרחו ביערות, הגיעה לארץ ישראל. הייתה בכפר אליהו, הקימה משפחה לתפארת, מתוך מבט של הודיה להשם, על שוב השם את שיבת ציון, על דור התחייה והתקומה. תמיד הייתה כותבת שהיא זכתה לצאת מהכבשונים ולראות בתקומת ישראל. היא זכתה לראות את תחיית המתים של עם ישראל, מעצמות יבשות לעם ישראל חי בארצו. זכותה תגן עלינו.